בוקר טוב לכולם, מה נשמע? כאן רז טישלר, רזי ההצלחה בעסקים. היום אני רוצה לדבר על ההנאה שבדרך. כפי שאתם רואים, אלה המקומות שאני רוכב או מתאמן, אלה הנופים שאני רואה, אלה הנופים שאני עובר כל יום באימונים. תסתכלו איזה יופי של דרך, פשוט תענוג. וסך הכל, חלק מהעשייה הגדולה, במיוחד באיש ברזל, שזה הרבה אימונים למטרה שהיא מאוד ממוקדת, חלק מהעניין זה ליהנות מהדרך. פשוט ליהנות מהדרך. אותו דבר בדיוק גם בעסקים. שילמדו ליהנות מהדרך. נכון שיש קשיים, נכון שיש מכאובים, נכון שיש כישלונות ונכון שיש גם הצלחות. אבל חשוב שבסופו של דבר, לכיוון המטרה שלכם, לכיוון היעדים שלכם, אתם בטוחים, ואתם לא רק בטוחים, אתם גם נהנים מהדרך. זה פשוט חוויה, תהנו מהדרך, ואז גם בעצם זה ייתן לכם המון כוח להמשיך. ברגע שנהנים ממשהו, זה נותן המון כוח להמשיך. אז שיהיה הרבה בהצלחה, ואם אתם רוצים עוד טיפים ועוד המלצות על הדרך, על איך ליהנות מהדרך, איך להצליח בדרך כדי להגיע למטרה שלכם, התקשרו עוד היום לרזי ההצלחה בעסקים, ואנחנו נעזור לכם להגשים את החזון ואת המטרות שלכם בדרך. אז להתראות ושנה טובה.